יאללה, טוב, אנחנו באורות התשובה של הרב, כתבי הרב, פרק י' ב', מתחילים. השפעת התשובה על מהלכי הרוח והחיים והמעשה בכלל. כאילו, מה בעצם מקומה של התשובה בעולם, מה יוסה? התשובה, א', התשובה מרימה את האדם למעלה מכל השפליות, השפליות הנמצאות בעולם. ואם זה איננו נעשה זר אל העולם, אלא הוא מרומם עמו את העולם ואת החיים. זה הפוך מאיזה בידוד שיש בכל מיני עמים אחרים לכל מיני אנשים שהם קדושים, שהם לא הופכים את, לא מתנתקים מהעם, מתנתקים מהחומר כאילו. ואצלנו תמיד זה העניין של לרומם, לקדש את החומר. אז גם בהקשר הזה, מי שעושה תשובה הוא לא מתנתק, אלא מרומם עמו את העולם ואת החיים. זה, הוא קשור לגמרי עם העולם, זה לא, הוא לא עושה את זה משהו רק בשביל עצמו. אותן הנטיות של החטא הן מזדקחות בו, הרצון העז הפורץ כל גבול שגרם לחטא, הוא בעצמו נעשה כוח חי ופועל גדולות ונשגבות לטובה ולברכה. עוד פעם, מתוך היסוד הזה ש... הכל... מתהפך לטובה, כמו תשובה מאהבה שזנות נושא זכויות. זאת אותם הכוחות לא הולכים לריק, הם פשוט מנותבים לכיוון הנכון, או עושים טרנספורמציה והופכים להיות עכשיו מכוח שלילי, כוח חיובי, אבל אותו הכוח, אותו הרצון נמצא, ואין פה איזה דיכוי של הרצון, כמו שאמרנו כמה פעמים, זה לא איזה מין מסכנות כזאת, דיכוי, אלא הפוך. אז הרצון, אותו הרצון עצמו שגרם לחטא, הוא בעצמו אומר, נעשה כוח חי ופועל גדולות ונשגבות לטובה ולברכה, הוא גדולה של חיים ממקור הקודש העליון, חופפת תמיד על התשובה ועל כל נושאי דגלה, שהם הם הסולת של כל החיים, הקוראים לתיקונם, להסרת מכשולים ושיבה אל הטבע הטוב והאושר האמיתי. הם הופכים להיות בעלי התשובה, הופכים להיות נושאי איזשהו דגל, הם לא רק לעצמם, הם את התיקון שהם מתקנים את עצמם, הם קוראים לכל המציאות לעבור את התיקון הזה. הם מחוברים למציאות של תיקון של העולם, לא רק של עצמם. ולכן שורה עליהם איזשהו משהו שמתאר אותו במילים כל כך יפות. הוא גדולה של איזשהו מין הילה כזאת של... הוא גדולה של חיים ממקור הקודש העליון, חופפת תמיד על התשובה ועל כל נושאי דגלה, שהם הם הסולת של כל החיים, הקוראים לתיקונם, להסרת מכשולים ולשיבה אל הטבע הטוב והאושר האמיתי. אני מזכיר איך שמתחילת הספר הזה ראינו שבאמת התשובה זה גם, זה יש בה גם צד מאוד מאוד טבעי, פשוט חזרה אל הטבע, גם במובן ממש של הטבע, החומרי אפילו. דיבר על התשובה הגופנית, ממש בתחילת הספר. אבל גם מהבחינה הזאת שפשוט חוזרים אל הטבע, כלומר, וזה פשוט חזרה אל מה שהיה צריך להיות, והאלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. אל האוריגינל פשוט, זה חזרה אל האוריגינל, זה לא איזו התחדשות לאיזה משהו אחר, להיות פתאום איזה צדיק כזה. כן, זה כן צדיק, אבל... אבל זה בעצם האמיתי, זה המקורי. אלא עליוניות הנשגבה החופשית באמת, עוד פעם, החופש האמיתי שיש בתשובה, הראויה לאדם העולה למעלה על פי מקורו הרוחני ויסודו בצלם אלוהים. אנחנו, מי זה הראויה? כבר הלכתי לאיבוד. כן, אלא עליוניות. לשיבה אל הטבע הטוב והאושר האמיתי, אלא העליוניות הנשגבה החופשית באמת, הראויה לאדם העולה למעלה על פי מקורו הרוחני ויסודו בצלם אלוהים. משפטים כאלה ארוכים, אנחנו מאבדים את החוט כבר.
זה מושלם. זה מושלם. מה ההילה הזאת ששורה על ה... על ה... על ה... על בעל התשובה בתור, אבל באמת בתור, דווקא בזה שהוא מעורב בחיים. אני תמיד אומר בעניין הזה של קדושה, מה זה קדוש? זה מעורב אך לא מעורבב, שזה בעצם היחס של הקדוש ברוך הוא לעולם, שהוא נמצא בגו כל עלמין ומחוץ לכל העולמות, נמצא בכל, מקיף את הכל, אבל הוא נבדל באותו זמן ממש. זה נקרא להיות קדוש, זה להיות שם ולא להתערבב, אבל להיות שם, אבל לא להתערבב, אבל להיות שם. אני אתם שומעים שלום.